חשוב שבמדינת ישראל תהיה את היכולת כל הזמן לספק תוצרת, אם זה פירות, אם זה ירקות. מגיע מצב חירום, אתה לא יכול לסמוך על אף אחד, אתה יכול לסמוך רק על עצמך. ביום יום בשגרה יש כ-25,000 עובדים זרים שעובדים ברחבי הארץ, בשדות, במשקים וכל מה שצריך. נולדנו לאדמות פה, אנחנו מכירים אותם, יש השפעה על הקרבה שלנו לעזה בימים כאלה, כן. מה שקרה בעקבות המלחמה ובעקבות הטילים שלא פוסקים גם בימים אלו, שכ10,000 עובדים זרים ברחו חזרה לארץ, אלפי חקלאים ברחבי הארץ נותרו ללא ידיים עובדות בשטח, ותוצרת חקלאית רבה פשוט נשארת יתומה, אין מי שיקח, המון נזרק, המון נהרס, נשרף. מהשבת השחורה הבנו בעצם את הצורך בשטח. זה כאילו כל ערב לסיים את היום ולהבין מה קורה איתך ליום למחרת, איך אתה מתקדם עם זה, זה ללכת כזה בחושך. זה משהו שמדהים לראות בישראל, בחברה הישראלית, שברגע שצריך, כולם שמים את הכל בצד ופשוט באים ונרתמים בכל דבר שרק צריך. אם אומרים להם צריך לקטוף עגבניות בעוטף עזה, יבואו ויעשו את זה. בכל יום מגיעים כ2,000 מתנדבים לכל רחבי הארץ. בשמש, בחום, תחת באמת פחד ומתקפות והכל. המתנדבים באמת מהבוקר עד הערב בכל העבודות המגוונות שצריך בשביל לעזור לחקלאים. זה לא רק המשקים החקלאיים, זה שרשרת לוגיסטית עצומה של עובדים שנפגעים. גם אנחנו ברמת האיכות המזון שלנו והיכולת שלנו לשלם על יוקר המחיה, אבל גם המון פרנסה לשרשרת לוגיסטית גדולה מאוד של משקים. בעצם המטרה שלנו היא לשמור, להבטיח את ביטחון המזון בארץ. הערך המוסף הגדול של הג'וינט הוא ביכולת באמת לחבר ביחד את התשתיות, לראות ברמה מערכתית, מהירה מאוד, פשוטה מאוד, את הצרכים, ולהבין את הצורך המיידי בכל שלב שנדרש. זה אלפי אנשים מכל קצוות הארץ שבאים ואומרים ברגליים, אנחנו כאן לתמוך בכם כמו שאתם מגינים עליהם. אם לא היו לי את המתנדבים במצב של היום, אני לא יכול לעבוד. העסק הזה היה פשוט קורס. בלעדיהם אני לא יכול להמשיך את הקיום שלי. באמת, זה יום אחרי יום אחרי יום שאנשים מגיעים ונותנים מעצמם, ואולי בשבילם זה איזו חוויה שהיא כיפית לבוא ליום אחד, אבל בשבילי זה באמת לתת לעסק שלי להמשיך לנשום יום אחרי יום. אני לא יודע מה הם עושים בלעדיהם. וזה משהו שמאוד מחזק ומחמם את הלב, ונראה לי ככה נותן לכל אחד בפנים בלב איזה ניצחון קטן ככה, שאנחנו כחברה יודעים לעשות את הדברים האלה. כן, עוזרים לי, אבל בסופו של דבר, החווה שלי פה היא מאכילה אלפים ועשרות אלפים של אנשים במדינה. יש פה תחושה של חופש ושליטה. חיבור לאדמה בזמנים של כאוס ובלגן, שיש המון חוסר ודאות, ופה אנחנו יכולים לקחת ממש ברמה הכי בסיסית והכי בראשיתית את הגורל שלנו בידיים שלנו.